נפגש עם ה-18 ליוני 2023 כמובן. 18 ליוני 2023, יורד גשם. הפעם הראשונה בזיכרוני בטיול הזה שיורד גשם, אנחנו עדיין ברנטה פאו. מקווה שזה לא ישבש את המשך הטיול. עשר לשישי, 2023, כניסה לשוק. אני חושב שזה עדיין רנטה פאו. סלמת פגי. בכניסה לשוק, הביקור בשוק עם אשר כשעה. רמת פגי. סלימת פגי, בוקר טוב בשפה שלהם. באמונים בחזרה פגי. סלימת פגי. שוק מעורבב, אין פה שדרות התמחות, פירות, ירקות, עופות, דגים, הכל ביחד. אני מצלם לאחור כך שאת יכולה לעבור. חגיגה לסיפו. סלימת פגי. סלימת פגי. סלימת פגי. עוד גיגונים מיובשים מכל השוגים.
בשוק התאויים יורד גשם לא נעים, אבל מצבם של הבפלו עוד פחות נעים משלי. אני לא רואה פה תנועה של קונים, מוכרים, אבל שימו לב לרשת פה של הקשירות פה. ונראה ממש הייטק, הקשירות העליוניות. כן, צריך לחזור כזה, כן? כל שישה ימים ישתמשו, וכמו זה קטנים, מי שקונה בשביל לקדל אותם, לא יוכל לקדל אותם. הם יובאו לפה מבורנאו, במקלורס, המחיר ההתחלתי זה 20 מיליון רופיה. הם נקיים. בפלו המנומר בעוד עם עיניים כחולות שרואים ברקע מעבר לכובע של האדון הזה, הרבה קרומן בהמשכים. בין הבאפלו לבין הציפור הזאת, היא באה לנקות אותו. הוא מסביר שיש גם שוק מכרזים של הבאפלוים ממש ביתר השחיטה שלהם, כי אי אפשר להביא את כל אנשי חתונה הבעלים לכאן, מביאים עדר מסוים לאתר השחיטה ואז הוא בוחר בסוף מי שהולך לשחיטה. זה לא העניין, זה הספר של הבאפלו, הוא חייב להיות מגולח היטב, כי השערות הן סוג של תומה. הוא הספר. הספר מרנטפאו. תראו, הספר מרנטפאו. הוא עושה לו את הקרבולת כמו לאלביס פרסלי. המסכן הזה הולך לשחיטה תאורה, מה שנקרא. אנחנו נוסעים למקום בשם לוקמטה, סלע ענק, מלא קברים, מלא טאו-טאו, אבל גם המקום הזה, בהשוואה למרבית הטרסות שראיתי בחיים שלי, זה אחד הדברים הכי מדהימים שראיתי. צבעים, קומפוזיציה, הכל יוצא מן הכלל. טרסות של אורז וגידולים שונים. אני מודה לחבר'ה אלה שהשאירו את זה בשבילנו. שלא לדבר על התפאורה האחורית, זה כאילו שזה לקוח מסוג של גן עדן. אנחנו נמצאים כרגע בלוקומטה. מקום רווי בסלעים, סלעי ענק כאלה, בתוכם ישנם חצובים, קברים, כולל טאו-טאו. זה סלע שנראה קטן בתמונה, אבל הוא די גדול, ואנחנו נראה בהמשך גדולים מאלה. וכמובן הטרסות, הטרסות המקסימות האלה. עוברים עדיין את ידי הערפל, ערפל הבוקר. עולים למעלה. לוקומטה.
קדמת הקציר של האורז. נפעל לייצור קטון קונן, או שבונים מחסם פה במקום. עדיין בדרכנו למעלה, ללוקומטה. זהו סלע הלוקומטה הגדול ביותר בתורג'ה. אתם רואים את הטאו-טאו, זה הפסלים שם. יש גם חריטות של ציורי חיות טאורים. זה הסלע הגדול ביותר. עכשיו למעלה, אתם רואים פה למעלה, פה גבוה יותר, לפני שור, זה האבא של בעל המסעדה של הפרמובה. זה ממש פה נימוי. אתם בונים מוכת פתש, פה את השני מתחות. בגלל הערפל לא ניתן לראות. אומר המדריך שהטאוטאו הגדול הוא של בעל המסעדה שנלך אליו עוד מעט. בסביבות 1,500 מטר גובה, מקום קסום. במיוחד באמת חבל שאין פה ראות תקינה. אבל זה כנראה יכול להיות אחד הפסגות של הטיול הזה. לוקומטה. הסלע הגדול ביותר של טאו טאו. קבורה בתוך הסלע. הוא אמר שאין שם כלום. נכון, נכון. מה אני זה החלק האחורי של הלוקומטה. אין לי מושג מה המעמד שקבור פה, אבל זה פחות בכיר מאשר החלק הקדמי שראינו קודם. דובה דובה. כל פעם מחדשים את הנתלים האלה, רואים גם את הצלבים. ניסה למסעדה, השור הזה הוא הפרה הזאת, המנומרת עם עיניים כחולות, שווה 700 מיליון רופיה. 700 מיליון רופיה. הערפל מתחיל להתפזר ורואים פה גם את נוף הצנע לכלל. Thank you.
manger des tours. Il faut faire des choses. Il faut attendre que Johnny. Oui. Il faut faire des choses. Attendre que Johnny.
עוד קטע של הליכה בתוך ג'ונגל במבו שחוצה את הכפר ויורד כנראה, אני מניח, לטרסות של אורז. יש פה במבוקים בגובה של 40 מטר. משתמשים בכל חלק. את יכולה לעבור... אנחנו במקום שקוראים לו בוריקליבואנג, בנושא הזה של הקבורה, אה, זה גם אתר קבורה? כן, בנושא הזה של הקבורה, אם אנחנו אמרנו שלכל קבורה יש כמה תפקידים, סילוק של הנשמה, והייתי אומר, הסדרת היחסים החברתיים בין פרטים שבין החיים. עכשיו, אחד הדברים שישנם במקומות האלה של הקבורה, זה אפשרות צורך להראות סטטוס. אתה מראה את הסטטוס בשני דברים. א', במסיבה הגדולה שלו. כל עמוד כזה בין 3-8 מטר גובה. לא ברור מה המשמעות של העמודים האלה, לא פוסלים אפילו אפשרות של סמנים פעליים. הם קדמו, הם פה לפני התורג'ה. ליבי, אתה בא לעלות? איפה? למעלה. כמה? כל המקום, שם זה, זה ה, ה, דבר. כמו זה אותו דבר. עוד מקום טאו טאו. יותר קרוב לרנטפאו, ירדנו מהלוקומטה. יש פה תזמורת דוממת לגמרי. יכול להיות שמתו תוך כדי נגינת הקפלה. זה בדיחה מקברית, אבל ככה זה נראה פה.